ברשות הרבנים הדגולים של הישיבה החשובה הזאת, כבר זכיתי לדבר כאן בעבר, שיש כאן באמת שיטת לימוד מיוחדת במינה מוצלחת מאוד, וגם עומדים בראשה גדולי תורה, ואחרונים חביבים, הבחורים העיקריים, שאתם העתיד של כלל ישראל. אומר הזוהר הקדוש, הסתכל באורייתא וברא אלמא. כל בריאת העולם הייתה בזכות התורה. כל בריאת העולם הייתה בזכות התורה. כתוב 5 פעמים בש"ס, בזבחים, קט"ז, עמוד א', שורה רביעית מלמטה. וכן, בשבת, פ"ח עמוד ב', שורה תשיעית מלמטה. וכן, בחגיגה, י"ג עמוד ב', שורה אחרונה למטה, ושתי השורות הראשונות של דף י"ד. וכן, בנדרים, למתת, עמוד ב' באמצע העמוד. ואחרון חביב, בפסחים, דף נון דלת עמוד א', בואו נראה, כמעט באמצע עמוד, בואו נאמר ככה. נגיד אולי טיפה יותר מדויק, בשורה 26 מלמעלה, שהיא גם כן השורה 30 מלמטה. מה משותף לכל 5 הגמרות האלה? כתוב בכולם שהתורה הקדושה שאתם זוכים ללמוד אותה, היא כל כך יקרה, כל כך חשובה, עד כדי כך שהשם הקדים את בריאתה לבריאת העולם. כך כתוב בכל 5 הגמרות, נתחיל בסדר הפוך. פסחים נ"ד עמוד א' בשורה 26 מלמעלה, וכן נדרים למתת עמוד ב' באמצע העמוד, וכן חגיגה י"ג עמוד ב' בשורה האחרונה, וכן שבת פ"ח עמוד ב' בשורה התשיעית מלמטה, וכן מזבחים קט"ז עמוד א' בשורה הרביעית מלמטה. בכל 5 הגמרות האלה כתוב שהתורה שאתם זוכים ללמוד היא כל כך יקרה, כל כך חשובה, שהשם ברא אותה לפני שברא את העולם. כתוב 3 פעמים בש"ס, שהדרך היחידה להגיע לידי מעשים טובים, דרך התורה. זה כתוב במגילה, כ"ז עמוד א', גמרא בלי תוספות, וכן מופיע בקידושין מ' עמוד ב', בבא קמא י"ז עמוד א', גמרא עם תוספות. גם כתוב פעמיים בש"ס, שמהו התבלין, מהו התבלין נגד היצר הרע? תורה. איפה הפעמיים האלה? ברכות לא תמצא את זה. קידוש שנפלה מדמוד את זה, נכון? עוד אחד? במגילה גם אין את זה. בבא בתרא, בבא בתרא ט"ז עמוד א'. איך זוכים לתורה, רבותיי? דיברנו עכשיו על חשיבות של התורה, שאתם הולכים ללמוד בישיבה מוצלחת מאוד וגם דרך לימוד מאוד טובה. איך זוכים לזה? שאלה זו נשאל אחד מגדולי התנאים לפני בערך 1940 שנה. לתנא הזה קראו רבי יהושע, רבי יהושע בן חנניה, במסכת האחרונה שבתלמוד, בדף ס"ט עמוד ב', הפירוט מופיע בעין עמוד ב', והש"ס מסתיים בעין ג' עמוד א'. מה הייתה השאלה ששאלו על שי אלכסנדריה של מצרים? שאלו את רבי יהושע, מה יעשה אדם ויחכם? מה אדם צריך לעשות שמה שהוא לומד בישיבה יישאר אצלו, ייבלע בדמו? מי היה רבי יהושע בן חנניה ששאלו אותו את השאלה הזאת? כמובן, אני לא מתיימר לדעת, גם לו נחיה 1,000 שנים, לא נבין טיפה מן הים מגדלותו של תנא, בפרט גדול הדור, כמו רבי יהושע בן חנניה. תודה רבה, תודה רבה. למי צריך להגיד תודה רבה? לישיבה שהיא בעלת המים, או למי שהביא אותה? אני לא סתם שואל את זה. יש, זה אחד מ-472 מחלוקות רש"י ותוספות בבא קמא שהן לא מפורשות. בכל מסכת יש, חוץ מהמחלוקות המפורשות בין רש"י לתוספות, יש מחלוקות לא מפורשות.
קידושין למשל יש 181 מחלקות לא מפורשות. פסחים 450, במציע 448, בבא קמא 472. זה אחד ממחלקות, מ-472 מחלקות לא מפורשות בין רש"י לתוספות. זה חצי מחלוקת לא מפורשת. כתוב בצדיק ב' עמוד ב' בבא קמא, חמרה למרה, טיבותא לשקי, לשר המשקים. נגיד תודה רבה לא רק לבעל המים, גם למי שטרח והביא אותה, לכולם נגיד תודה רבה. זה אחד מ-472 מחלוקות לא מפורשות, כאן זה חצי לא מפורש, בין רש"י לתוספות בבבא קמא. מי היה רבי ישוע? ששאלו אותו את השאלה הזאת, מה יעשה אדם ויחכם? כמו שאמרנו, גם לא נחיה 1,000 שנים, לא נבין טיפה מן הים מגדלותו של תנא, זה גבוה מהשגתנו. אבל, היות ויש גמרא 3 פעמים בש"ס, בשבת, בדף וו עמוד ב', שקלים, דף זין עמוד ב', קידושין, י"ט עמוד ב' למטה, בסוף העמוד. לכל הגמרות שהזכרנו עכשיו, כל 3 הגמרות, הם לא בש"ס הבבלי, אלא בש"ס הירושלמי. יש ירושלמי בשבת וו עמוד ב', ירושלמי שקלים זין עמוד ב', ירושלמי קידושין סוף דף י"ט עמוד ב'. כתוב בשלושת המקומות האלה, שכשאדם מדבר, על מזכיר מימרות של מישהו, של אמורה או של תנא, צריך לראות את בעל השמועה עומד נגדו. לצייר את בעל השמועה מולו. אנחנו בדור שלנו קטנים מדי מלצייר את רבי ישוע מול העיניים. זה לא בשביל הדור שלנו. אבל בזה שעכשיו נעשה סבב קצר בש"ס ונגיד כמה מילים על רבי ישוע, נקיים בזעיר אנפין דבריהם הם זיכרונם. כאילו שנראית רבי ישוע מול העיניים. רבי ישוע בן חנניה זכה לעבוד ולשרת בבית המקדש, שיבנה במהרה בימינו, אמן. מי יודע איזה תפקיד היה לו בית המקדש? לא כהן היה, לוי. לא, זה רבי יוחנן בן גודגדה. הוא היה משורר, לוי משורר. מקור הדברים, זה אתם לא למדתם, בסדר קודשים, מסכת ערכין, דף י"א, עמוד ב'. הובא את זה בתוספות בבא מציע, זה הובא גם בדף י"א עמוד ב'. הובא ברש"י בבבא מציע, דף י"א, סוף עמוד א'. הובא ברש"י בקידושין, דף כ"ז, בראש עמוד א'. הובא ברש"י בסוכה, דף נ"ג, אני רואה את זה שם כמעט בסוף עמוד א'. שם יש טעות סופר ברש"י, כאילו שהוא היה שוער ולא משורר, אבל תקנו את זה. ועוד היינו ברש"י ברכות, סמ"ר ג' עמוד ב', דיבור המתחיל ינגן בכינור. ואם מישהו שלא למד ברכות, יפתח עכשיו ברכות, הוא יבוא אליי בטענות, הוא לא רואה כזה דיבור מתחיל ברש"י. אבל זה יכול לשאול רק מי שלא למד ברכות. מי שלמד ברכות יודע שמהדף הקודם, סמך בית עמוד בית, אין תוספות, אז רש"י מתפשט לצד ימין גם כן. תמצאו את הרש"י במקום שבדרך כלל נתפסו התוספות. ברכות סמך ג' עמוד בית, דיבור מתחיל לנגן בכינור. רבי ישוע בן חנניה, תלמיד של מי הוא היה? מה כתוב מסכת אבות פרק שני? של רבן יוחנן בן זכאי. מה אמר עליו? איזה שבח? אשרי יולדתו. בדרך כלל, בכל הש"ס, נותנים שבחים לאבא. לא שלאמא מגיע פחות שבחים מאבא. שאומרים אשרי אביו, זה הכוונה אשרי אמו גם. למה כאן דווקא אשרי יולדתו? אלא אומר הירושלמי, בעמוד ח' עמוד ב', בואו נראה. לא ממש למעלה, כי אני רואה את זה כמעט למעלה. עכשיו אומר הירושלמי, שכשרבי ישוע היה בגיל 0, האימא דאגה להביא את המיטה שלו לבית המדרש, שישמע כל תורה. בזכות המעשים טובים של האימא דווקא, זכה למה שזכה. זאת גדול הדור, חכימא דיודאי. רבי ישוע בן חנניה, כתוב פעם אחת בתלמוד, שהוא היה אב בית דין. מסרת בבא קמא, דף ע"ד עמוד ב', אני רואה את זה שמה, בחצי השורה האחרונה שבעמוד. כתוב שהוא היה אב בית דין. רבי ישוע בן חנניה, אמנם יפה תואר בחיצוניות, הוא לא היה, בתענית דף זין, בנדרים דף נון. רבי ישוע בן חנניה היה עני, ברכות דף כ"ח עמוד א', אולי היה עני מרוד. למה אני אומר אולי?
שתפתחו את התוספות בקידושין, חפזיין עמוד א', תראו איזה מחלוקת שני תירוצי התוספות. אם הוא היה סתם עני או עני מרוד, היה מרבה בצומות, היה צם הרבה, עד שהיה לו שיניים שחורות מרוב תעניות. זה חגיגה חבבית עמוד ב'. חגיגה חבבית עמוד ב'. רבי ישוע בן חנניה היה רב של הנשיא, רבן גמליאל מיבנה. זה כתוב בראש השנה, כ"ה עמוד א' וכ"ה עמוד ב'. אמנם, היו לו שלושה מחלוקות גדולות עם הנשיא. זה התחיל בראש השנה בדף כ"ה. זה עבר דרך בכורות דף ל"ו. וזה נגמר בברכות דף כ"ז עמוד ב'. המחלוקת תפילת ערבית רשות או חובה. למה למה נגמר? כי אז הוציא אותו מהנשיאות יום יומיים. רבי ישוע בן חנניה היה גם רבו של רבי עקיבא. אותו רבי עקיבא שכתוב בפירוש המיוחס לרבנו גרשום מאור הגולה במסרת בבא בתרא דף י"ב עמוד ב', שקימלה, אנחנו מקובלים, שמעולם לא היה אדם גדול כמו רבי עקיבא. הוא לא מביא מקור רבנו גרשום, כנראה מתכוון למנחות כ"ט עמוד ב'. שם כתוב שבשעה שיראו למשה רבנו את השיעורים של רבי עקיבא, פשוט קיבל חלישות הדעת. פשוט קיבל חלישות הדעת. אוי, עד כדי כך ששאלת הקדוש ברוך הוא, למה יש כזה אדם גדול, למה אני נותן את התורה ולא רבי עקיבא? מה הרגיע את משה רבינו? מישהו שואל שאלה בשיעור, את רבי עקיבא, ממשיכים להראות לו את השיעור. מישהו שואל שאלה, רב, מאיפה אתה יודע את זה? אומר, זה הלכה למשה מסיני. האדם הגדול הזה מזכיר אותי בכלל. ככה אומר משה רבינו, אז אני משהו. אותו רבי עקיבא היה תלמיד של רבי יהושע. זה כתוב בנדרים, דף נון, עמוד א', רבי אליעזר ורבי יהושע. היה גם תלמיד של נחום איש גמזו, בשבועות דף כ"ו. על כל פנים, אז רבי יהושע היה רבו. רבי יהושע בן חנניה היה לא רק נודע ביהודה, לא רק אצל היהודים ידעו מגדלותו, היה גם גדול בגויים, בכל מלכי אומות העולם, ממזרח שמש עד מבואו, ידעו מגדלותו של רבי עקיבא. כדי לחסוך לכם זמן, נגיד בקצרה, ברכות, דף נ"ו עמוד א' למעלה, תענית, זין עמוד א' למטה, נדרים, נון עמוד ב' למעלה, חולין, סמך עמוד א' שני שליש הראשונים של העמוד, בכורות, חצי השני של בכורות ח', שליש הראשון של בכורות ט', ואחרון חביב, חגיגה, ה' עמוד ב' כמעט באמצע העמוד. מקווה שבזה קיימנו בזעיר אנפין את דברי הירושלמי, לראות את בעל השמו עומד כנגדו. אם לא פיזית לראות את רבי יהושע, לפחות ראינו דברים עליו קצת, מהש"ס. שאלו את רבי יהושע בן חנניה, מה יעשה אדם ויחכם? מה אדם צריך לעשות להבטיח סייעתא דשמיא, שמה שהוא לומד בישיבה יישאר אצלו, ולא יהיה חס ושלום ממהרים לבוא מאוזן אחת ומהרים לצאת מהאוזן השנייה? מה עושים בשביל זה? מה עושים? אמר רבי יהושע שתי תשובות. תשובה ראשונה, ירבה בישיבה וימעט בסחורה. להקדיש תורה זה לא לחיצת כפתור וכל השס מגיע לפלאפון. ככה לא קונים תורה. צריך להשקיע, להשקיע, להשקיע. איך אומר התז? בחלק מהנוסחאות של ברכת התורה, מה שקידשנו מצוותיו וציוונו, לעסוק בדברי תורה. אומר התז, למה לעסוק? למה לא ללמוד? אלא, זה מלמד אותנו שתורה נקנית רק דרך עסק. אם אדם יש לו עסק, צריך עם טלפונים להביא סחורה, ולזכור מסעית, כל הדברים האלה, והנהלת חשבונות. אומר, ככה קונים תורה, אומר התז, לעסוק בדברי תורה. כמו עסק, יגיעת התורה. אז זו תשובתו הראשונה של רבי יהושע. מי שרוצה שהתורה תיבלה בדמו ויזכור אותה, ירבה בישיבה. הרבה שעות ביום להקדיש לתורה. גם יש לך משפחה בת 20 נפשות, אתה חייב לעשות מסחר, צריך לפרנס אותה, אבל תעשה את התורה עיקר, את המסחר תפל. לא ברוך השם לכם, אין שום סחורה לעשות. אתם כולכם מקיימים פסוק שלא קיים. איזה פסוק שלא קיים כולכם מקיימים? כי טוב שכרה מכל סחורה. אנשים טועים, חושבים שזה פסוק.
זה פיוט של האשכנזים בשמחת תורה, זה לא פסוק. הפיוט הזה, כי טוב שכרה מכל סחורה, זה נלקח מתמצית של כמה פסוקים בתנך. אבל המילים האלה לא כתובים, לא כתובות. אבל זה אמת. אז מי שלומד, אין לו סחורה, מה שייכת התשובה של רבי יהושע אצלו, אלא התשובה לזה למדתי מסיפור שקרה אצל הסבא רבא רבא שלי, שנפטר לפני 199 וחצי שנים, ועוד כמה שבועות. מסתם השמוע עליו, קראו לו רבי חיים מוולוז'ין. שמעו את השם הזה? אני אומר בדרך צחות, לא חשבתי לשנייה אחת שלא שמעו. בקיצור ככה, אספר לכם סיפור שהיה עם הסבא רבי חיים מוולוז'ין. מצד אמא שלי שתחיה, דור שישי. דרך בנו רבי יצחק מוולוז'ין, דרך חתן של הבן הזה רבי יצחק, או סבא שלו. מעשה שהיה ככה היה, כידוע, רבי חיים ייסד ישיבת וולוז'ין, שהיא למעשה אם הישיבות עד היום. היא אם הישיבות. והישיבה הייתה לה סייעתא דשמיא מיוחדת. יום אחד, אחד מגדולי הדור פוגש את רבי חיים מוולוז'ין. שואל אותו, רבי חיים, אולי יגלה לן טעמי, אולי תועיל בטובך לגלות לי את הסוד של ההצלחה, של עשיית הנשמי המיוחדת שיש בישיבת וולוז'ין. זה שאתה גדול הדור אני יודע, אבל גם אני אחד מגדולי הדור, גם הרב השואל היה אחד מגדולי הדור. הוא אומר, ולמה לישיבה שלי, למרות שאני ממוקם בעיר מרכזית ברוסיה, פי 50 יותר קל להגיע אליי מאשר אליך. מי בא אליי? 20 בחורים בינונים. ואילו אליך, למרות שאתה באיזה עיירה, לא עיר, הייתי פעמיים בוולוז'ין. פעם הייתי באמצע היום, נקראתי בישיבה בבית מדרש של רב חיים, נשקתי את האדמה שם, את הרצפה, אמרתי, אוי, כך בתורה למדו כאן. פעם אחת הייתי בשלוש בלילה, אז לא רציתי להעיר את היהודי בן ה-90 פלוס, שהיה לו את המפתח, אז נשקתי את המשקוף. אז אני יודע איפה זה וולוז'ין, זה כמעט 900 קילומטר ממוסקבה. היום זה שעה במטוס, אולי 10 שעות במכונית, בכבישים הראויים שם באזור. פעם זה היה כמה שבועות בכפור הרוסי. איך ייתכן? ואז לא נסעו, לא במטוס, וגם לא במכונית, לא ברכבת. בסוס ועגלה. לסוס, אמנם אין לו מידות טובות במיוחד, אבל גם מידות רעות במיוחד אין לו. ועם הכל, בלי כוונה, לא רעות ולא טובות, ידוע שהסוס עושה כל דקה עצירת פתע, והגב של הנוסעים שלהם את המחיר. עושים כמה שבועות עם סוס, אז הגב דואב, לוקח שבועות עד שזה חוזר. יודעים את זה כולם. בכל זאת כולם נוסעים, בחורים מובחרים מכל אירופה, שבועות רבים בכפור הרוסי. אצלנו בירושלים, אם לילה אחד בשנה או שני לילות יש מינוס אחד או מינוס שתיים, כל העירייה בחירום. שם מינוס 30, מינוס 40, כמה שבועות. מה הסוד? זה שאל גדול הדור, מה הסוד שהישיבה שלך כל כך מוצלחת? שהכל נהיה בדברו. ענה לו רבי חיים תשובה, שעל פניה אי אפשר להבין אותה. אבל אחרי שמסבירים אותה, אני חושב שכל אחד שרוצה להצליח בתורה, שיחזור וישנן מה אמר הסבא. ענה רבי חיים מוולוז'ין לגדול הדור השני. אתה רוצה לדעת מה הסוד של עשיית הדשמיא המיוחדת שיש בישיבת וולוז'ין? הסוד הוא שאצלנו בוולוז'ין אוכלים, שותים וישנים. עד כאן, זה כל התשובה. לא רק אני הקטן לא הבנתי מה שהסבא ענה, אפילו גדול הדור הוא גם לא הבין. הוא הבין שיש כאן משהו, מה, באים לישיבה של לאכול, לשתות ולישון, אין אוכל בבית. אם היה מישהו אחר, עונה תשובה כזו, היה גוער בו. הוא ידע אבל שרבי חיים לא מדבר דברים בטלים. מצד שני, רצה להבין מה רבי חיים אמר. פונה לרבי חיים עוד פעם, אולי תועיל לבאר את התשובה שלך, מה התכוונת? עונה לו רבי חיים את אותה התשובה בתוספת משפט. אומר לו, אתה רוצה באמת לדעת מה הסוד של עשיית הדשמיא המיוחדת שיש בישיבת וולוז'ין? הסוד הוא שאצלנו בוולוז'ין אוכלים, שותים וישנים, אבל כל רגע אחר לומדים.
כאן כבר כתוב משהו. יש מסכת שהיא השנייה בגודלה בשס בדפים, והראשונה במילים. בבא בתרא היא הראשונה בדפים, והרביעית מספר המילים. ברכות זה ה-20 בדפים וה-11 במילים. רחוקה מאוד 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 מהראש. איזה מסכת? לא, אמרנו שבת. בבא בתרא היא הראשונה בדפים והרביעית במילים. ברכות זה ה-20 בדפים וה-11 במילים. תספרו את המילים, תמצאו. אינני יודע מה הגולם שקוראים לו מחשב, מה הוא אומר, לא יודע. אבל זו המציאות. גם אם יגיד אחרת, לא משנה. על כל פנים, אבל מסכת שבת היא השנייה בדפים והראשונה במילים. שם כתוב, בדף למד א' עמוד א', שאחרי 120 שנה ישאלו כל נברא סדרה של שאלות. המרכזית בהם, ביניהם, קבעת עיתים לתורה או לא? חלק מהמפרשים מפרשים קבעת מלשון גזעילה. שלא, אתה, שאתה תרוד על המסחר, אתה, יש לך עסק, תרוד להביא פנסה הביתה. זכרת את חובת היהודי בעולמו לפחות כמה שעות טובות ביום ללמוד תורה, או שנסחפת אחרי צורכי העסק ושכחת את חובת היהודי בעולמו? אומר רבי חיים לגדול הדור השני, אנחנו חינכנו בישיבה שלנו שבשנות הבחרות שלומדים תורה בישיבה, אז הסדר הוא הפוך. לא קובעים עיתים לתורה, קובעים עיתים לאכול, לשתות ולישון. כי כל מחשבתנו, איך לזכור את התורה, איך לדעת את תורת השם. אומר, זה הסוד, זה החילוק בין וולוז'ין לשאר הישיבות. אצלכם אתה גם גדול הדור, אתה גם אומר שיעורים גאוניים, גם אצלכם לומדים לפחות 10 שעות ביום, אבל הבחורים עדיין לא התמעת בהם את המרכזיותה של התורה. שהתורה היא לא רק העולם הבא הטוב ביותר, אלא העולם הזה הטוב ביותר, זה עדיין לא אמרת להם. הם לא יודעים את זה. הם נהנים אולי יותר מהאוכל הטעים בלילה מאשר לימוד התורה. ואז לא יעזור שאתה גדול הדור, ולא יעזור שלומדים 10 שעות ביום. אנחנו התמענו שהבחורים כל כך מאושרים בתורה, זה לא רק העולם הבא שלהם, זה העולם הזה שלהם. תורה, תורה, תורה. אם תתנו להרבה אלפים אנשים, וגם אני הקטן ביניהם, אם תתנו לא מיליון דולר, מיליארד דולר, למכור שנייה אחת של התורה, לא רק שלא למכור, אלא זה אפילו לא יהיה בגדר ניסיון. מה זה מיליארד דולר נגד שנייה של תורה? לא מדבר על העולם הבא, העולם הזה. אדם לומד שעות רצופות, אין דבר בעולם ששווה לסיפוק בעולם הזה, לאדם שלומד תורה הרבה שעות רצופות. ולא מדבר בפלאפון באמצע ולא זה, שקוע בתורה. ואני לא מבקש מאף אחד להיות מלאך. לפחות סדרי הישיבה היטב היטב ללמוד, להיות מונח בהם חזק חזק. שמה תגידו, למה אני אומר את זה? אולי אני הבנן של קדושים, מפסחים דף קוף דלת ועבוד עזרה דף נון ובוד קטן דף קפה עמוד ב', שלא יודע מה זה כסף. אולי לו הייתי יודע מה זה מיליארד דולר, אולי לא הייתי אומר את זה. אני אענה לכם, אמנם אני בנן של קדושים, אבל לא בדבר הזה. אני עדיין יודע שלמרות שהדולר ירד פלאים, אבל במיליארד דולר עוד אפשר לרכוש כמה מוצרים. ועם הידיעה הזאת זה לא ניסיון אפילו. אין כמו התורה הקדושה. זה שהייתי בגיל שלכם עוד לפני, היום זה בכלל, יש ישיבות לבין הזמנים, אבות ובנים, חול המועד, ישיבת מרדכי הצדיק, שם מחפשים שם לישיבה החדשה שרוצים לעשות ישיבה של תעניות. זה לא היה כשהייתי ילד. הרבה לדאבוני ירדו ממש יכולו להיות גדולי תורה, אבל מזה שלא למדו בין הזמנים, ירדו לגמרי. אבל אני הייתי הקטן בין אלה שרצו ללמוד חזק, מה הייתי עושה בין הזמנים? 5 לפנות בוקר הייתי מתפלל מניין ראשון. ליד הבית של ההורים שלי יש כזה בית כנסת, כזה שטיבלך, נקרא זיכרון משה. לפחות 23 שעות ביום יש שם מניינים. שעה 5, מניין ראשון, 5:45, ההורים שלי מול הבית כנסת, כמעט. 5:45, נטילת ידיים, זה לקח דקה. 6 דקות היה לוקח, אתה לוקח את ארוחת בוקר. 3 דקות ביחת המזון. אבל סדר ראשון בין הזמנים, איך היה נראה? עם שולחן קטן במרפסת של ההורים, כיסא, שולחן קטן,
בלי לזוז מהמקום, מחמישה לשש לפנות בוקר, עד שתיים אחרי הצהריים. 8 שעות ו-5 דקות. ואתם חושבים שהסתכלתי כל הזמן על השעון, מתי אני כבר אגמור את הלימוד? ממש לא. אם אמא שלי שתחיה, לא הייתה באה בשעה 2, ואומרת לי, ארוחת צהריים כבר מתקררת, לא הייתי רוצה לעזוב. אבל נו, כיבוד הורים, צריך גם לאכול, אז בשעה 2 אכלתי 10 דקות. בתור בן בכור, 50 דקות עזרתי בבית, אחר כך היה סדר שני מ-3 עד 6. במה התבטא בין הזמנים? לא היה סדר שלישי. הייתי לומד בין הזמנים רק 11 שעות ו-5 דקות כל יום. ואני זוכר שפיחדתי שמה בסדר הראשון של 8 שעות פלוס, אולי אני ארעב, ואז אני חייב לעזוב את הגמרא, ועד שאני אחזור זה ייקח זמן. מה הייתי עושה? הייתי מביא כל יום 2 תפוחי עץ. שאם אני ארעב, לא אצטרך בכלל לעזוב. אוכל במקום תוך כדי המשך המחשבה בלימוד. אבל את האמת אני חייב לספר לכם, שחוץ מאולי יום אחד לאורך כל חודש ניסן, חוץ מיום אחד, מסכנים, מסכנים היו התפוחי עץ. תמיד נשארו יתומים. מי היה לו זמן משלהם? אתה לומד תורת השם. אז זה לימד אותנו הסבא הרב חיים מוולוז'ין. רוצים להצליח, גם אם אתה בישיבה הכי טובה, אבל זה לדעת תלוי בך. כמה אתה מעריך לדעת כל גרם של הכרה בערך לימוד התורה. ולכם לא צריך להסביר את זה, אתם נמצאים ישיבה מצוינת, מעולה מאוד. כל גרם של הכרה זה חיים אחרים לגמרי, זה דורות אחרים לגמרי. זו תהיה התשובה של רבי ישוע בן חנניה לבני ישיבה. להרבות בחשיבות התורה ולמעט בחשיבות אכילה ושתייה ושינה. לא אמרתי לישון שעתיים בלילה כמו הגאון מווילנה, אנחנו נתמוטט. לא אמרתי לעשות את הסיגופים של רבי אלמלך מליז'נסק או של הבבא סאלי הקדוש. אנחנו לא מסוגלים, צריכים לאכול היטב, לשתות ולישון. אבל כשאדם יחזיר איזה שבב אלקטרוני, יחדיר לו בתוך המוח, לדעת מה חשוב בחיים. תורה ויראת שמיים ומצוות, זה הכל. אז זה לימד אותנו רבי ישוע בן חנניה, שצריכים לעשות את התורה עיקר. דבר שני, הגמרא אומרת שמה, להתפלל על זה. כך אומר רבי ישוע, להתפלל על זה. להתפלל שידע את התורה. והגמרא אומרת, בעין עמוד ב', במסכת האחרונה שבתלמוד, 2.5 דפים לפני סיום כל הש"ס. רוצים להצליח בתורה? כמשמע לן, דהא בלא הא לא סגיא. לימד אותנו רבי ישוע בן חנניה, שחייבים את שתי העצות לקיים. גם להיות שקוע חזק בתורה, לא כל 5 דקות לפטפט, להיות מונח בתורה, וגם להתפלל. המתמיד הגדול ביותר, אם לא יתפלל על זה, לא יכוון במילים שער עינינו בתורתך, הוא לא יצא תמיד חכם. וכן להפך, המתפלל הטוב ביותר, את הקדוש ברוך הוא, הרי אי אפשר לרמות. מתפלל מתוך קירות ליבו, הוא מכיר בחשיבות התורה, הוא רוצה להיות תמיד חכם. אבל בלי התמדה, השם לא יענה לתפילתו, גם הוא מבקש באמת. צריכים גם התמדה. סיפור שלם, למה לכאורה יש כאן פלא עצום. מצד אחד אין דבר שהקדוש ברוך הוא אוהב יותר מהתורה הקדושה. מצד שני, השם עשה שקשה לקנות את התורה וקל לשכוח. התעיף עיניך בו ועינינו, והיינו ברכות אי עמוד א' מגילה י"ח עמוד ב'. ומה למדנו בחגיגת את ו' עמוד א' ובשינוי לשון קצת בעבוד רבי נתן? דברי תורה קשים לקנותם ככלי זהב וככלי פז, ונוח לאבדם ככלי זכוכית. ומה למדנו בברכות? תלוי באיזה דפוס יש לכם. אם זה בדפוס ז'יטמיר שבאוקראינה, זה סמך עמוד ב'. דפוס וילנה שבליטה, סמך ח' עמוד א'. אבל תבינו לבד שאני לא מדבר על הש"ס הבבלי, אלא הש"ס הירושלמי. בבבלי אין יותר מסמך ד'. שם כתוב, מצאו מגילת חסידים. כמה פעמים בש"ס כתוב על חסידים או חסידות? לא תמיד בלשון זו. קצת יותר מ-62, ולא הרבה פחות מ-64. 3 זה נכון. קצת יותר מ-62, לא הרבה פרוש. איפה כתוב על חסידות יותר מלפנים משורת הדין? פעם אחת בש"ס, אומר רש"י, מה זה מגדיר את החסיד? יותר מאשר סתם לפנים משורת הדין. זה בדף השישי של הפרק ה-16 של המסכת הראשונה שבסדר השני שבש"ס. עוד פעם, בדף השישי
של הפרק ה-16 של המסכת הראשונה שבסדר השני. סדר השני מהו? מועד. הדף הראשון, שבת. מה זה פרק 16 בשבת? איך קוראים לו? לא, שרצים לא. שרצים זה שני פרקים אחורה. כל כתבי, שהוא מתחיל, אני רואה בדף קוף תת וו. הדף השישי הוא קוף חף. שם כתוב אומר רשי, יש כאלה מירי שמיים עד הארנק, שקיום המצוות עולה כסף, מנסים לחפש 20 פעמים, למה לא לזה התכוונה הגמרא. לא לזה התכוונה, חסיד מוכן לוותר ממון משלו, מקום שיש נדנוד עבירה. זאת אומרת, אז זה חסיד. אומר הירושלמי, בסמכת עמוד א' וברכות, לפי וילנה, לפי ג'יטומיר, זה דפים ארוכים, סמך עמוד ב'. מצאו מגילת חסידים, וכתוב שמה, יום תעזבני, אז בספרי כתוב, רש"י מביא בחומש, יומיים עזבקה. בירושלים כתוב, ימים עזבקה. אני אומר, בדרך דרוש בלבד, בדרך דרוש בלבד. אני יכול לרמז, שמישהו עוזב את התורה ליום אחד, יכול לעזוב אותו הקדוש ברוך הוא לשנה, ימים זה שנה, תשב הנערה איתנו, ימים או עשור, ימים תהיה גולתו, בעריך ענן חודש או ימים, בעלותך. למה? אם השם כך אוהב את התורה, למה עשה שיהיה קשה לקנות אותה וקל לשכוח? התשובה נמצאת במילה תורה. אילו התכלית של התורה הייתה רק הידע בלבד, ולא יראת שמיים שמקבלים מהתורה, לא קיום המצוות, לא עדינות, הדרך ארץ, להורים ומורים, לכבוד הבריות, אילו הכוונה הייתה רק לידע, ברור שהשם היה עושה שבשני אחד ידעו את כל התורה כולה, ואף פעם לא ישכחו. לא רק ברכות, פסחים, שבת, בבא קמא, הכל, הכל היו יהודים בשנייה אחת. היד השם תקצר, אין דבר שהוא קשה לקדוש ברוך הוא. אלא, היות, ועיקר התכלית של התורה זה, כשמה כן היא, מה זה תורה? הוראה, היא מלמדת אותנו איך להתנהג. מי שלומד בישיבה חשובה כמו שאתם לומדים, רואים את זה עליו איפה שהוא נמצא. איפה שהוא נמצא, בבית, באוטובוס, בקופת חולים. כאן בא בחור מחונך. כאן בא בחור ירא שמיים. ולכן השם עשה שיהיה קשה לקנות את התורה וקל לשכוח. כי השם ידע, אם יהיה כל כך קל לקנות את התורה וקשה לשכוח, ברגע אחד הוא ידע את כל התורה. אבל המעשים שלו יישארו כמו לפני, כמו ילד. ילדים רבים כל הזמן, שלי, שלי. אדם לא נולד עם מידות טובות. פרא יוולד, כתוב באיוב. רק התורה מעדנת. אם זה כך קל, אני נשאר עם כל המידות הרעות של ילד. וגם מידה רעה נוספת, גאווה, הוא יודע ללמוד. ואז לא שווה כל התורה שלו. כמו שכתוב בברכות דף י"ז עמוד א', ירושלים בברכות דף ח', שבת למד א', סמר ג', פ"ח וק"י ד', וכן תמיד דף כ"ח, והיינו גם ביומא דף ע"ב עמוד ב', נדרים סמך ב' עמוד א', והיינו גם כמו נראה, יבמות ק"ט עמוד ב', לפי אחד משלושת התירוצים בגמרא שמה. אוי ואבוי, ועוד היינו בסנהדרין דף קופי, ברואיות דף י', פסחים דף נ', נזיר כ"ג, סוטה כ"ב, סוטה מ"ז והכין ט"ז. אוי ואבוי, לכל מה שאדם לומד אם הוא לא מתנהג כמו שצריך. לכן השם עשה שיהיה קשה לקנות את התורה וקל לשכוח, להבטיח שרק מי שלומד שנים בישיבה, הוא לומד מרבותיו לא רק את הידע, איך להתנהג, עדינות, יראת שמיים, רק הוא שיישא את הדגל, את הכתר של התורה. רבותיי, כתוב בירושלמי ראש השנה, י"ז עמוד א', תוספות מביא את זה בסדר קודשים, פעם אחת בש"ס. דברי תורה לפעמים הם עניים במקומם, אבל עשירים במקום אחר. מה שרבי יהושע בן חנניה לא סיים כאן בעין עמוד ב', מסכת האחרונה של הש"ס, הוא אמר בסנהדרין צדיק ט' עמוד א', בשורה האחרונה בעמוד. שם ישנם שתי מימרות, אחד של רבי יהושע בן קורחה, זה גם מי שלא למד סנהדרין, בטח שמע את זה מהמורים שלו בישיבה, מהרבנים. אומר רבי יהושע בן קורחה, כל הלומד ואינו חוזר, גם שזורע ואינו קוצר. אבל הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה. שורה אחת אחר כך, יש מימרה של רבי יהושע. וזה כמעט לא ידוע, לאף אחד. אומר רבי יהושע, סתם רבי יהושע זה בן חנניה, אומר רבי יהושע, מי שלומד תורה ושוכח, זה אסון נורא. תקשיבו, למה הוא מדמה את זה?
מי שלומד תורה ושוכח, זה דומה ללא עליכם ולא עלינו, אישה שיולדת וקוברת את הילדים שלה. אתם שומעים? כך כתוב בשורה האחרונה. סנהדרין, צדיק ט' עמוד א'. מי שלומד תורה ושוכח, דומה לאישה שיולדת וקוברת. הממרה הזאת הייתה לנגד עיניי, כדומה לה, כשהייתי בגיל שלכם. לרצות לזכור, לא מספיק להגיד, לשם ייחוד אני רוצה לזכור ואני אזכור. צריך באמת להחשיב, להחשיב את התורה. שיהיה אכפת לו, לא פחות מהשעשיר, הוא לא יפקיר מיליון דולר באמצע רחוב. בפרט בישיבה חשובה כמו שאתם זוכים, שלומדים הרבה, ויודעים, אז יש לכם מה להפסיד לך שלום אם תשכחו. החזרה חשובה לאין ארוך בכל ישיבה, וכל שכם ישיבה מוצלחת מאוד כמו הישיבה הזאת. יותר חשוב, יש לכם יותר מה לאבד חס ושלום. חשוב מאוד שיהיה אכפת. מי שומע, אם חבר שלי לא חוזר, גם אני לא אחזור. זה לא יצליח. צריך באמת חזק לרצות. כשמחשיבים את התורה, יודעים, אוי, יהיה אכפת. כשהייתי בגיל שלכם, לא נולדתי מזיכרון כמו שחושבים. כישרון טוב, זיכרון בסדר. רחוק מאוד, מי שמכיר אותי מילדות יודע שאני לא מגזים. מי שמכיר אותי רק מהיום לא יאמין את זה, אבל כל החברים שלי יכולים לאשר את זה. לא הייתי מהגאונים של הכיתה, מהילדים. בחור טוב. אבל לא הסחתי דעתי מהגמרה. כל הזמן למדתי בלי הסחת הדעת. אז קצת, להפך, הפלא שנשאר כל כך קצת, לא להפך. זאת אומרת, העיקר זה להחשיב את התורה ולעשות פעולות, פעולות. כי אחרת חבל חבל, לפחד בישיבה כל כך טובה כמו שלכם, יש לכם יותר מה להפסיד, אם חס ושלום שוכחים. כמה פעמים המוראים היו חוזרים? איפה הגמרא הזאת? דף? וו, אני לא רואה. תקבל 2,000 דולר אם תמצא את זה בדף וו. יותר טוב, 8,000 שקל, הדולר ירד, 8,000 שקל תקבל. בוו זה לא נמצא. אבל תענית, יפה מאוד אמרתם. אצלי אני רואה אותו, חטא עמוד א' למעלה. ריש לקיש היה כנגד 40 יום שהתורה ניתנה, עד הבר אבא, אצל רבא, 24 פעמים. אבל איפה כתוב? 6 פעמים בש"ס כתוב שהמוראים חזרו 40 פעם. מה זה השש? הראשון, ברכות כ"ח עמוד א'. השני, פסחים. איזה כיתה לומדת פסחים? ב' למדתם באזור דף עין? לא למדתם, בסדר. זה עין ב' עמוד א'. השלישי, תענית ח' עמוד א'. הרביעי אמרתם יפה מאוד, מגילה. באיזה דף מישהו זוכר? בוא נשמע. איפה כתוב שחזרו 40 פעם? איזה? זה לא עמוד א', זה עמוד ב'. לא, בדף ז' עמוד ב', אין את זה בקודשים, אין את זה ב... השניים האחרונים בש"ס הם בכתובות כ"ב עמוד ב', אני רואה אותו למעלה, ואחרון בש"ס כתובות נ' עמוד א'. השש מקומות שהמוראים חזרו 40 פעם, כנראה למקום. אבל דווקא מתענית זה לא ראיה מספקת, למה? תשימו לב למה שכתוב בתענית. ריש לקיש חזר 40 פעם, לפני שבא לשיעור של רבי יוחנן. זה לא חזרה לשם חזרה. לריש לקיש הייתה משרה. מי יודע מה המשרה של ריש לקיש? פעם אחת בש"ס היא כתובה. איך? אני לא שומע. כן, אבל לא, משרה ממש. זה מסכת שנקראת בבא קמא, וכנראה לא הגעתם לשם. איפה אוחזים בבא קמא? לא. איפה אוחזים בבא קמא? איזה? לא שומע. לא לומדים בבא קמא בכלל. אז בואו, קי"ז עמוד א', חצי השני של העמוד. הוא היה חוזר על השיעורים של רבי יוחנן עם אלה שלא הבינו את השיעור. ככה אומר רש"י בבא קמא, קי"ז עמוד א', בחצי השני של העמוד. אז היות שהוא היה צריך לחזור את השיעור, היה צריך להבין אותו היטב היטב. אז לכן מתעני זה לא כל כך ראיה. אבל שאר 5 הגמרות, כן. שמתם לב, יש חילוק אבל. ברכות כ"ח כתובות כ"ב, אין המשך. חזרו 40 פעם וזהו. אבל, פסחים מ"ב מגילה ז' כתובות נ', יש המשך. שאחרי 40 פעמים ידע את זה כל כך טוב, כאילו שמונח לו בכיס. שואל הגאון מווילנה, ויש אומרים התלמיד שלו רבי זלמן, אחרי 40 פעמים הוא רק ידע את זה כמו שמונח בכיס, למה לא בארון נעול, בקופסה, בכספת? איפה יותר שמור, בקופסה או בכיס? בכספת. כיס, אתה יכול להוציא איזה משהו מהכיס, גם היעלון יכול ליפול בטעות. כספת זה לא. אז מתרצים לפי הגמרא המפורסמת בבבא קמא. בבבא קמא, קי"ח עמוד ב'.
ומי שלא למד בבא קמא עדיין, יש בבא מציע, פרק אלו מציעות. דווקא א' עמוד ב', בתשמא בוא נראה, תשמא מספר 5. ואני רואה את זה מובא כמעט בשלמות בתשמא מספר 2. ובקיצור, בתשמא מספר 4. וביתר קיצור, לפי חלק מהמפרשים, בתשמא מספר 3. מה כתוב רבותיי? ובבא קמא קי"ח עמוד ב', וגם בבא מציע, נכון, וגם בבא מציע, כ"א עמוד ב' בתשמא החמישי, וכמעט בשלמות בשני, ובקיצור ברביעי, וביתר קיצור, לפי חלק מהמפרשים בשלישי, אומר רבי יצחק, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה. אדם שיש לו חפצים יקרים בכיס, לא צריך להזכיר לו. כל הזמן עושה ככה בכיס, שלא ישכח. חז"ל לימדו אותנו, גם אם חזרת 40 פעמים, זה לא כמו שמונח בכספת, שיותר לא צריך לעזור. זה רק כמו כיס, מה כתוב בכיס? אדם עשוי למשמש בכיסו. משמשים כל הזמן, לראות אם הארנק עדיין נמצא במקום, אם איזה קייס מסתורי לא קייס אותו. ככה גם כן בתורה. צריך לחזור הרבה, וגם אחרי החזרות זה כמו כיס, לא כמו כספת. כמובן, ככל שיש יותר חזרות, יכול לעשות רווח יותר גדול בין החזרות. אומר לכם כמה עיצות בנוגע לחזרה, מתוך הספר שזכינו לחבר לפני 27 שנים, ויצא כבר 39 פעמים. יותר מ-100 אלף איש הם נעזרו על די הספר הזה. כן, מי שמכיר אותי יודע שזה בא מעמל. יש אנשים בעלי זיכרונות בסיסים יותר טובים ממני, יודעים הרבה פחות למה, הם לא עובדים. אני איבדתי את זה, איבדתי בעין, איבדתי את הזיכרון. אז אתה תגיד את השיטה? כן, כן. קודם כל, איך ללמוד. אתם לא צריכים אותי, יש לכם גאונים כאן בישיבה. גאוני ישראל. אבל סתם, כמה דברים פשוטים אני אגיד. קודם כל, חלק מהעצות של הספר זה כתוב בגמרא. דבר ראשון, לא ללמוד הרבה חומר לפני שמתחילים לחזור. גם נדמה לך שאתה בעל זיכרון מצוין, לא ללמוד הרבה חומר לפני שמתחילים לחזור. איפה זה כתוב? תראו בגמרא בעירובין דף נ"ד, עבודה זרה דף י"ט. יש שני חלקים של פסוק. באחד כתוב, הון מהבל ימעט. יש לך הון גדול. אבל מהבל זה לא בסיס טוב, בסוף לא יישאר שום דבר. על מה זה הולך? אם אדם עושה את תורתו חבילות חבילות, אומר רש"י, לומד הרבה ואז מתחיל לחזור. נדמה לו, חבל הזמן, ילמד עוד, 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 עוד. חצי השעה נגמור, כל השעה ברגע אחר. אי אפשר להשתלט עם חזרה למדי הרבה חומר. דבר ראשון, צריך לחזור כל קצת ולא כל הרבה. אחרי שלומדים חומר, חוץ משחזרת כל רבע עמוד, חצי עמוד, עמוד, אז חוזרים כמה דפים ביחד. אבל החזרות הראשוניות הם נועדו לא רק בשביל לזכור, אלא בשביל קודם כל לדעת יותר טוב. אין אדם שתופס הכל ב-100% בפעם אחת. אז חייבים כבר כשיש לך קצת חומר, אז לחזור. ואז זה יקלט לך הרבה יותר טוב. דבר שני, אתה לומד גמרא פעם ראשונה, לא להתעכב לפני שאתה יודע טוב את הגמרא, את הסוגיה, בקושיות עמוקות, כגון קצות החושן, דברים כאלה. זה מי שרוצה יעשה את זה בסוף. אבל בהתחלה, צריך לחשוב שאין, חוץ מהקטע הזה שאתה לומד, אין שום דבר בעולם. רק את הגמרא, רש"י, לנסות להבין כל מילה, תוכן המשפט, ולהגיד בפה, לסכם. למדתי שליש עמוד, חצי עמוד. מה כתוב כאן? ככה אני הייתי עושה. הייתי לוקח סוף כל סדר בישיבה, שזה טרי עדיין, אומר בפה שלי, מה אומר הבאי, מה אומר רבא, מה הטעם של כל אחד. בשפה שלך, לא בשפת הגמרא. זה נעשה מכדי שהתורה תהיה תורה דילי. כתוב בקידושין, חבד, תורתו. בהתחלה זה תורת השם, בסוף תורתו. כשאדם עושה את זה בהתחלה, זה טרי, לא צריך הרבה זמן. ולא להתעכב על שום קושייה יותר מכמה דקות. כי הניסיון מראה שרוב הקושיות, רוב מוחלט של הקושיות שיש בפעם הראשונה שאתה לומד גמרא, זה בגלל שחסר לך פרטים בסוגיה. אין אדם שתופס 100% בפעם אחת. אדם חלש, 20%. ואני 40%, מצוין, 60, גאון הגאונים, 70, אין דם מושג את הדת הכל. בגלל החורים שיש לך בסוגיה, חסר לך ידע, זה גורם ל-90 וכמה אחוזים מהקושיות. ולכן לא תרוויח כלום מלעמוד עליהם כבר עכשיו. אם לא הולך תוך 5, מקסימום לפעמים 10 דקות, תמשיך הלאה.
לא להתעכב, זה רעה חולה, אנשים מתעכבים שעות. אתם יודעים מה עושה רשי הקדוש 2182 פעמים בש"ס? אומר רשי, בגמרא באה לה, בגמרא מפרש לה. למה? רשי לא אומר מה הגמרא מסבירה. או שרשי יגיד מה הגמרא מסבירה, או כלום, מה יש להם המילים האלה? אבל תשימו לב, בלי יוצא מן הכלל, כל אחד מ-2182 מקומות האלו, רשי צופה שמי שקורא את המשנה יהיה לו קושי, ואין לו סיכוי שבקורא את עצמו יגיע לתשובה. רק במקרה שרשי צופה שיש קושי, ולבד לא ידעו את התשובה, רק אז רשי אומר כבר מפרש לה. והיה, אם יש לך סבלנות, תמתין. אין לך, תסתכל. לדוגמה, המשנה הראשונה של בבא קמא, ארבעה אבות נזיקין, השור, הבור, המבעה. גם בשור יש מחלוקת. אם זה קרן שן ורגל, רגל לבד, קרן לבד. בבור, להבלו, לחבטו, רשי לא מסביר. מבעה, שולחת על רשי לגמרא. למה? כי בשור ובור, רשי ידע שלא יתקפו, יודעים מה זה שור, מה זה בור, לא היה לבדתם מסתפק. מבעה, איזה מין מזיק זה, קוראים לו מבעה. ויעמדו על זה 5 שעות, והוא יחשוב שמגיע לו תפיחה על השכם. הוא, תראה כמה אני מונח בלימוד, מנסה, אין סיכוי שיגיע לבד לפירוש של הגמרא. מבעה זה אדם המתפלל, לשון תפילה, מי, אף אחד. לכן אומר רשי, ישר הגמרא מפרש. זאת אומרת, דברים שלא הולך ב5, לפעמים 10 דקות, לא להתעכב, חשוב מאוד. ואם יש לך קושייה מסוגיה אחרת, גם לא לעמוד בה כרגע. אתה צריך כל המחשבות שלך לסכם מה למדת עכשיו, לדעת שזה היטב, בשפה שלך. וכל פעם, נגיד שיש בגמרא אי בית אימה, מי שיכול, שיחשוב, רגע, הם חולקים בכלל או לא חולקים? לפעמים יש אמוראים שונים אומרים תירוצים שונים, ואף אחד לא שולל את האמורא השני. שאלו את השאלה הזאת בהרבה ישיבות. סורה, נהרדה, מחוזה, פומפדיטה, כפרי, שילי, מתמחסיה, פום נהרה. זה ישיבות של בבל. וכל אחד אמר תירוץ, לא התכוון בכלל לחלוק ולשלול את השני. לפעמים הוא אמר, הוא רוצה לחלוק עליו, אבל לא שהדין שלו לא נכון, אלא לא מונח בלשון היטב. לפעמים, חולק עליו לדינה, תשימו לב בחולין, דף ב' וג', יש 6 וקימתות מ5 אמוראים שונים, יש 2 של אותו אמורה, והגמרא שם עושה את העבודה בשבילנו. היא אומרת, זה לא אמר כמו זה חולק על הלשון, זה לא אמר כמו זה הדין. זה לא יאומן כמה עושה לך בהירות, אם תתחיל לחשוב, ואז מה אני יכול לקחת מהסוגיה הזאת? למה זה אומר ככה, זה אומר ככה. מי שלומד תוספות גם כן, תמיד תוספות מלא, עוד יש לומר, אינמי. תעשה לך חוק ולא יעבור. אחרי שהבנת את הפשט, אתה עכשיו רגע אחד, יש סיבה למה היא לא אומר כמו רבי נתן? לפעמים, הוא סתם אומר תירוץ אחר. לפעמים יש לו קושי. לפעמים הקושי קושי לשוני, לפעמים קושי סברתי. עצם החשיבה, אני לא אומר לכם מה לחשוב, כל אחד יש לו כשם שפרצופיהם אינם שווים, כך דעותיהם. עצם החשיבה מעלת הרמה של בן אדם לאין ארוך. זה הופך את שהתורה תהיה תורה דילי. זה לא יאומן. אני לא עשיתי שום פרסומת לספר שלי, לא בעיתונים ולא בזה. ולמה קצת קנו אותו? בגלל שראו שזה עזר לרבבות רבות של אנשים. כל אחד יש לו, יש עוד עצות, לא משהו, שצריכים לשמוע מה שאני אומר, חס שלום, אבל זה עצות בדוקות. וכמו אמרנו, לא ללמוד הרבה בבת אחת, סכם, כל קטע ולחזור, חצי עמוד, שליש עמוד, כשנגמר עניין, 2 נקודות, לחזור, ולחזור בשפה שלך בדווקא. לא להתעכב בכלל השאלות מגמרות אחרות, אני מפחד שתשכח, תכתוב לך. גם בשאלות שנוגעות לפשט, אם עברו כמה דקות ואין לך תשובה, כנראה זה בגלל חסר לך איזה ידע. פעם השנייה ושלישית זה כמעט אוטומטית, אוטומטית מתיישב. אחר כך לחזור על כל העמוד, כל הדף. שישי ושבת מי שיכול, יעשה חזרות על כל משהו למה. ככה אני הייתי עושה בשנים שאני הייתי בישיבות. נכון, יש יצר גדול, חושבים שזה יצר טוב, אבל זה לא יצר טוב. להספיק עוד, לגמור מהר את הש"ס. אין אף אחד יותר ממני שישמח שאתם תגמרו ש"ס. אבל הדרך היא לא מהרבה חומר. הגמרא כבר אומרת, שבזמן המוראים גם היו כאלה שרצו מהר מהר לגמור את הש"ס, ושכחו. כי התחילו את החזרה אחרי הרבה זמן. אומר רבי נחמן בר יצחק, אני קיימתי את העצה, קובץ על יד, קצת למדתי, סיכמתי אותו, חזרתי. קצת למדתי, חזרתי. בסוף תלמודי התקיים בידי.
עוד שתי יצות בנוגע לזיכרון, לחזרות. בקיצור נמרץ, זה יצות, תדעו לכם, לא גיליתי את אמריקה, לא באתי עם איזה יצות מהפכניות, דברים פשוטים, רק ככה במסיעת ישרים. לפעמים גם דברים פשוטים, לא, אנשים לא... שתי יצות בנוגע לחזרה. יצה אחת זה איך לחזור, יצה שנייה זה מתי לחזור. ורבים חללים הפילו שתי היצות האלה, אם לא עושים אותם נכון. יצה ראשונה איך לחזור, וזה מצוי מאוד מאוד בכל מקום. יש אנשים שחושבים, אני עושה טובה שאני חוזר, תראה חבר שלי לא חוזר, אני כן חוזר. אבל איך הוא חוזר? הוא אומר את הגמרא כל כך מהר, במהירות של אשרי יושבי ביתך. דרך אגב, גם זה מותר להגיד לאט. עומדים לפני מי שאמר והיה העולם. כמו שלא רצוי להגיד אשרי יושבי ביתך, ככה הוא חוזר. תדעו לכם, מחזרה כזאת, אין שום רווח לטווח ארוך. רווח קצר מאוד לטווח קצר, רווח אפס לטווח ארוך. זה בדוק ומנוסה. האלף של חזרה זה, חזרה זה לא להגיד את הגמרא מהר מהר. זה לא העניין של חזרה. לא להגיד את החזרה מהר מהר. אלא ללמוד מחדש. זה האלף של חזרה. אני לא מדבר על חזרה שהישיבה נותנת בסוף הזמן הלימודים. זה חזרה בשביל לזכור. חזרות הראשונות נועדו לקנות את הגמרא. וזה צריך להיות, אמנם, הן לא צריכות לקחת כל כך הרבה זמן כמו הלימוד הראשוני, כי סוף כל סוף, בלימוד הראשוני הוא היה זר לגמרי לסוגיה. ואילו עכשיו, חלק יש לו. כל אחד תופס, 40%, 50%, 20%. אבל שלא ילך לקיצוניות שנייה. שלא יגיד מהר מהר. זה לא שווה כלום. אנשים באים אליי, בשבורים, אני חוזר 20 פעם, אני לא זוכר כלום. שואת, איך אתה חוזר? לא, מהר, מהר. זה לא חזרה. לא חזרת גם פעם אחת. שרוצה להצליח בחזרות, נכון שזה היצר רע לא נותן לחזור ככה. ואתה יודע מה צריך ל... אבל זה, לא, זה חבל. מי שעושה את זה מפסיד מאוד מאוד. לא גיליתי את אמריקה, לא עמד כאן איזה סודות, אבל זה פשוט. דברים פשוטים שלפעמים לא עושים, מפסידים. האלף של סייעת הנשמיה בחזרה זה רק, אם בשעת החזרה הוא חושב מחדש, מלבן, מסדר את הדברים. יותר בעיה מפעם ראשונה, בטח. אבל המינימום הוא לחשוב כל דבר. מה הטעם של הבעיה, מה הטעם של רב, לא להגיד מהר. זה לא שווה כלום. כמובן, אם אדם בשבועות הראשונים שהוא לומד גמרא מסוימת, חזר עליה כמה פעמים כמו שצריך, אחר כך, מכאן והלך, חזרות יותר מוחות, זה בשביל שלא ישכח, זה יותר מהר. אבל חזרות הראשונות נועדו לקנות. אין אדם בעולם שקונה בפעם אחת. שלא ידמה גם העילוי הגדול ביותר. הוא תופס יותר מהחברים שלו. אבל אין דבר כזה. זה יצא ראשונה. זו יצא שנייה, זה מתי לחזור. גם כאן ראיתי רבים חללים מפילה. יש כאלה חוזרים על המקום 5, אפילו 10 פעמים, חושב שבזכות זה שנתיים אני לא צריך לפתוח ספר. את הגמרא הזאת. זו טעות. אמרנו קודם שתורה דומה לארנק. אתה צריך למשמש בכיסו. אז בארנק עושים כך, איך הם משמשים בתורה? פותחים את הגמרא, אם אני זוכר משהו, אני... אם אתה זוכר טוב טוב, אתה יכול להמתין עם החזרה. אם לא, תחזור מיד. אצל המצוינים ראיתי בעיה הפוכה. מצויני הכישרונות והזיכרונות, ראיתי בעיה הפוכה. על המקום, לא חוזרים בכלל. מה אני צריך לחזור? אני מוכשר, אני זה, אני זה. אתה מתחיל לחזור, אחרי שנה שכבר התחילו, הספיקו כמעט לשכוח. אתם יודעים מה הגמרא אומרת על אנשים כאלה? מסכת יומא, דף כ"ט, עמוד א', בוא נראה, לא למעלה ממש, כמעט למעלה. יותר מדויק, המילה האחרונה של שורה מספר 4 בעמוד, ושלושת המילים הראשונות של שורה מספר 5. מה כתוב רבותיי ביומא, כ"ט עמוד א', במילה האחרונה של שורה מספר 4, ובשלושת המילים הראשונות של שורה מספר 5. אומרת הגמרא, מגמר עתיקה קשה מחדת. למה דבר עתיק שידע ושכח, יותר קשה דבר שמעולם לא למד. דבר שמעולם לא למד, יש לו חשק לדעת מה הבא יגיד, מה רבה, מה זה. כשלמד, החשק לא יורד. זה עובדה. אם היה שוכח ב-100%, מתחדש החשק. הבעיה ששוכחים רק ב-90-95%. וזה בדוק למנוסה, ש-5% שהוא זוכר, אולי בוא נחזור פר קירה בשבת. אני יודע, שם כתוב שהייה וחזרה. יותר מזה הוא לא זוכר. גם מספיק לבטל את החשק. בוא נלמד אולי את החצי השני של קירה, מוקצה.
לא יודע, כ-50 מיני המוקצה של המאירי, 11 מיני מוקצה עיקריים, מתוכך 6 יותר עיקריים, לא יודע מי אומר מה, מי מסתפק, מה... המוקצה אני יודע. לכן ההיצעה היא לא להמתין עד שכבר הספיקו לשכוח. כדאי, מי שיכול בסוף כל סדר לקחת כמה דקות, שזה טרי, לא לוקח הרבה זמן, לסכם את מה שהוא למד. ובשפה שלו דווקא, לא במילים של הגמרא. מה למדתי, מה רכשתי בסדר הזה? מה רכשתי? ורק תדעו לכם, דרך אגב, שהשנה הזאת מקבלים בשמיים יותר שכר על הלימוד מאשר כל שנה. כתוב במדרש רבה שיר השירים בסוף. האלף לך שלמה, ומאתיים מותרים את פריו. אומר על זה המדרש, אני מקצר לכם את המדרש. מי שלומד תורה במקומו, בלי צער, מקבל רק 200. אבל מי שגולה קורונה, שמורונה, מי שגולה ולומד תורה בצער, אז מקבל פי 5. אתם יכולים עכשיו לגרוף את כל השכר. אלף לקבל. לימוד התורה הקדושה. כמובן בספר יש גם כן ניצות על... אז קודם כל צריך לגמור את החזרה. סוף כל סדר, מי שיכול בכל יום בין הסדרים, אפילו למצוא איזה חצי שעה, שעה, לחזור מה שלמד אתמול. ושישי ושבת זה מאוד דבר מרכזי. נכון, רוצים לנוח הכל. תיקח קצת זמן לחזור על מה שלמדת בשבוע. אני הייתי חוזר את כל מה שלמדתי בשבוע. ופעם באמצע העונה הייתי חוזר עוד פעם, שתי ימים חוזר, ובעיקר בניסן, תשרי, הייתי מקיף את כל מה שלמדתי. מי שחושב שללמוד תורה זה עונש, אז זה לא יעשה את זה. מה, עכשיו יש לי חופש, מה צריך ללמוד? מה, גם אז צריך ללמוד. אבל אני מדבר על בחורים חשובים, שזוכים ללמוד בישיבה חשובה מאוד, אז לבטוח שאתם יודעים לא פחות ממני כמה חשוב ללמוד התורה. מי שמוכן להשקיע בזה, כמו שאמר הסבא רבי חיים וולוז'ין, אין ארוך לדבר הזה. יש גם בספר גם כן כלל אחד שאמר הסבא רבי חיים וולוז'ין, בכל מחלוקות רש"י ותוספות שבש"ס, שבמקום כמה אלפי מחלוקות בודדות, יש מחלוקת אחת בשיטה ובמסורה, שהיא מולכה ל-99% מכל מחלוקות רש"י ותוספות שבש"ס. והיום אצלי בכולל, שאני מלמד כל בוקר, אז אמרתי להם, הדגמתי להם באיזה מחלוקת רש"י ותוספות, איך דבר חוכמה אחד של רבי חיים וולוז'ין, גורם הבנה בכל מחלוקות רש"י ותוספות שבש"ס. אני מברך אתכם שתזכו באמת שהציפיות שמצפים מכם יתגשמו במלואם ויותר, בגדולי תורה ויראת קידוש השם על כל צעד ושעל, ויקוים בכם הפסוק, ישראל אשר בך אתפאר. וסליחה על שתי שניות שעברתי את הזמן.